עושים מה שיותר לימודי חוץ. אז ברוכים לכיתה שלנו, לבית ספר לטכנולוגיה, ואנחנו עכשיו קצת הולכים ללמוד את מה שלא היינו יכולים בשום אופן ללמוד בכיתה. אמנם הכנתי כל מיני סרטונים וכל מיני עזרים, אבל אנחנו ממש לא צריכים אותם כי אנחנו ממש בכיתה. אז תסתכלו על המצוק בבכם, גם מאחורה, גם לשם, והמצוק הזה אומר, הוא מרתק, אנחנו יודעים שהוא נחשף, אנחנו יודעים איך הוא נחשף, נכון? אנחנו יודעים שהים מכה בו, פוגע בו, תהליך שנקרא גידוד, שזה בעצם הים מכה בחלק התחתון, מכיוון שהים מכה בחלק התחתון נוצר צניר, הצניר הזה מתישהו קורס, וכשהוא קורס כל השכבות שמעל קורסות, וכך הלאה וכך הלאה. אז בואו ננסה להבין מה זה הסלע הזה. לסלע שסביבנו קוראים כורכר. והסלע הזה הוא סלע ייחודי אך ורק לאזור המזרחי של הים התיכון. זאת אומרת, לאזור של מדרום הארץ, בקיצור של החוף הישראלי, שיש אותו קצת גם קדימה ואחורה, אבל כל זה, הכורכר זה שלנו, זה הסלע שלנו. מה הסיפור של הכורכר? הכורכר, תמיד אנחנו נראה אותו ברכסים, ברצועות. יש לנו ארבע רצועות, יש רצועה אחת בים מאחורינו, טבולה בים. יש את הרצועה הזאת, שהיא הרצועה, אם נספור הפוך אולי, יש רצועה אחת, איפה שיושבת חדרה, מי שהיה איתנו בסיור ראה שחן חדרה יושב בגובה, זאת רצועה אחת, יש עוד רצועה באזור כביש 4, ויש את הרצועה הזאת שאפשר להגיד שמבחינת זמנים היא השלישית, והרביעית נמצאת בים. איך זה קרה, איך זה נוצר? היה תקופה שבכדור הארץ היה מה שנקרא עידן הקרח, בטח ראיתם את הסרט, שינויים מאוד מאוד דרמטיים במזג האוויר. כדור הארץ מאוד מתחמם ומאוד מתקרר בתקופות מאוד קצרות, וכתוצאה מאותו תהליך של התחממות והתקררות מאוד דרמטית, באזורים היותר קרים, שזה אזור הכתבים, מצטבר הרבה מאוד קרח, הוא מושך את הים אליו, והים כל פעם זז בכמה מאות מטרים. הפעם הים היה פה, פעם הים היה איפה שהיום חדרה, וכל פעם הוא זז. כאשר הוא זז, במקום שבו הוא נמצא, במקום שבו נמצא החוף שלו, נוצר הסלע הזה שמאחוריכם שנקרא כורכר. עכשיו תסתכלו, הכורכר הוא לא אחיד, השכבות שלו הן עולות ויורדות והן מעוגלות כאלה, והסיבה היא שזה מאוד פשוט. מה שקרה כאן, הים הביא איתו חול. בואו נסתכל רגע על השכבה התחתונה שאתם נשענים עליה. הים מביא חול ובונה דיונות, כמו שהיום ליד חוף הים נוצרות דיונות. כנראה שבין התקופות, מדובר על תקופות שהיה מזג אוויר מאוד סוער, זאת אומרת כמויות מאוד מאוד גדולות של גשמים, ומכיוון שכמויות גדולות מאוד מאוד של גשמים, גם הייתה הרבה מאוד צמחייה והרבה מאוד חיים. רוב החיים באותם, בחלק מהתקופות, רוב החיים באזור שלנו היו חסרי חוליות עם שריון, מה שאנחנו קוראים שבלולים. והשבלולים האלה, ביחד עם עוד מרכיבים, גרו להם על הדיונות. כאשר גשם יורד, ואמרנו שזו תקופה שבה היה גשמים הרבה יותר, בוא נקרא תקופת מבול כזאת, כמויות מאוד מאוד גדולות של גשמים, כשגשם יורד הוא ממיס את אותם שבלולים שמתו, את אותם מעטפות סידן, הוא ממיס את הסידן הזה, ומתחיל לשקוע. עכשיו, אנחנו מדמיינים חול, תמיד כשהיינו קטנים אמרנו שזה גרגירים נורא קטנים, כי הם קטנטנים כאלה, ואדמה זה גושים, זה בדיוק להפך. גרגירי חול הם הגדולים יותר בגיאולוגיה. האדמות בדרך כלל הם גרגירים הרבה יותר קטנים, ולכן אנחנו יכולים לדמיין, אם נעשה זום כאילו פנימה לתוך החול הזה, אנחנו רואים שיש הרבה גרגירים, אבל המון חלל ביניהם. בחלל הזה נכנס אותה תמיסה של גשם, שהמיס סלעים, וכאשר הוא נכנס אימא, כל פעם בגובה אחר, הוא פשוט מתקשה, הסלע מתקשה.
ואז מה שאתם רואים מאחוריכם זה בעצם חול או דיונה שגובשה בעזרת שרידי קונכיות. עד כאן ברור? כן, יפה. כן? מה זה? הוא נוצר כנראה על שפת הים. זה סלע יבשתי שנוצר בקרבת ים. זה חול שקפה, ים? לא, הוא מושקע, זה דיונות שהתאבנו, דיונות שהיו מחוץ לים שהתאבנו. זה התיאוריה המקובלת היום, כן. יש גם הסבר שהמר... מיד, מיד, שאלה מצוינת. מה זה? מלח, שגלים, שגלים, לא תורם חלק מהם. אני לא חושב שהדיונה הזאת הייתה, כשהיא התגבשה, אני לא חושב שהייתה ממש על שפת הים. היא הייתה טיפה פנימה יותר. זאת אומרת, הים הביא את החול, ואני לא בטוח שבאותו זמן ממש זה היה על חוף הים. הקווים של רכסי החוקה, נכון. משקפים קווי חוף. נכון, נכון. כשהים היה יותר גבוה, רכס הכורכר היה יותר פנימה, סליחה, הדיונות היו יותר פנימה, וזה דיונות שהים מוציא. זה, אני לא חושב שזה היה ממש על שפת הים, אלא זה היה טיפה פנימה מהים. מה זה? תלוי מתי, תלוי מתי. כל תקופה היו ארבע תקופות בעידן הקרח. בכל אחת מהתקופות הים זז בכמה... יותר אפילו, כמעט קילומטר, אם אנחנו מסתכלים מפה לחדרה. אוקיי, אז אמרנו, הבנו את השכבה הראשונה. היו דיונות, התאבנו, הכל יופי. תסתכלו קצת מעל, ואתם רואים שמעל יש לנו שכבה מאוד עבה של חמרה, של אדמה. איך זה קורה? הים בורח, הים הלך מפה, הפסיקו להגיע לפה דיונות חדשות, הפסיק להגיע חול חדש, והתחילו, אמרנו שהיה הרבה מאוד גשם, הרבה מאוד צמחייה. הצמחייה שגדלה על חול, הולכת ונרכבת, מתפוררת, מתערבבת בחול, ובעצם מה שמייצרת לנו זה את אדמת החמרה. עד כאן בסדר, היה לנו דיונות שהתאבנו, כמה אלפי שנים הפסקה, ואז תקלו עוד למעלה, עוד פעם קורקר. זאת אומרת, עוד פעם היה מגיע לפה. כיסה את החול האדום, כיסה את החמרה, כיסה אותו בחול, וכל התהליך, כל התהליך נוצר מחדש. עכשיו אם תסתכלו טוב, תראו שכל קורקר נראה טיפה אחרת. למשל הקורקר שאתם נשענים עליו, עושה רושם שהיו בו שורשים. תסתכלו שאפילו ממש רואים נטיפים, שורשים מאובנים. זאת אומרת, התקופה שהוא נוצר, היה על החול הרבה מאוד צמחייה. עוד דבר, תסתכלו למשל שמה, אתם תראו שהכל הקורקר זה אומר שכנראה עצר רגע התהליך קצת נוצרה עוד שכבה של קורקר. אז אם נסתכל על החתך, עכשיו אפשר להיעזר בעזרים, נשים את זה גם בזום, שיראו. אנחנו רואים את החוף, זה בעצם הפוך, אתם צריכים לראות את זה לפה. שכבה של קורקר, שכבה של אדמה, שכבה של קורקר, אולי חול באמצע, עוד שכבת קורקר, עוד אדמה, וככה שכבות על גבי שכבות. לקורקר הנמוך ביותר, מכיוון שהוא מאוד אופייני לאזור שלנו, מה השם הרשמי שלו? איך קוראים לקורקר הזה כשמחפשים עליו בספרים? קורקר גבעת אולגה. הקורקר הזה קיבל את השם, הקורקר המשוכב. גם קוראים לזה שיחוב צולב, כי יש חלק מהשכבות ככה וחלק הפוכות. הקורקר הזה, שהוא קורקר בשיחוב צולב, וגם יש בתוכו שרידים של שורשים, נקרא קורקר גבעת אולגה, ועליו יש את... עכשיו להביא פה הרצאה שלמה. על סוגי קורקרים, אבל אני מקווה שאתם מתרשמים מהמוזיאום הפתוח ומבית ספר לגיאולוגיה שלנו. הסלע הזה סלע מדהים, הוא נוצר פעם אחת בהיסטוריה, הוא לא ייווצר שוב, לפחות לא בעידנים הקרובים. במשך הרבה מאוד שנים אנחנו התעללנו בו. אנחנו כמעט כל שביל אפר קוראים שביל קורקר, כי פעם זה ככה היה. היו באים לפה. באים לחוף, חופרים, חוצבים את הקורקר, מפוררים אותו והוא מתפורר בקלות. מי שיגע יראה שהקורקר עושה לה מאוד פריך, תלוי עוד פעם, תלוי באיזה שכבה, ועושים ממנו דרכים, ככה שאנחנו בשנים האחרונות די
התעללנו בקורקר שלנו, ועכשיו אנחנו שומרים עליו, היום זה שמורה כמובן. שאלות על כאן, על ה... יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני חושב שכן, זה סלע שנפל, אבל בחוף הים נוצר עוד סוג של סלע שנוצר קולה שנקרא ביץ' רוק. יש פה סלעים, אתם תראו אותם יותר קשים, זה סלעים שנוצרים כל הזמן מתהליך של פגישה של הים עם הצדפים. ביץ' רוק, סלע חופי. אבל... ביץ', חוף. אפשר להגדיר את זה ככה, להגיד בני הקרח, לא, להפך, לדעתי הקוקה היה קרח. המלאך היה גם מביא דיונות, אף מפה השאיר את הדיונות חשופות. מה זה? יכול להיות. לא, יכול להיות, אבל אין ספק שבין התקופות היה כמות גדולה מאוד של משקעים שיצרו את הסלע הזה, כן. למה אמרת שהקוקה יותר לא יצרו? כדי שהוא ייווצר צריך עוד פעם איזה תקופת קרח או תקופה של גשם בכמויות מאוד מאוד גדולות. אולי, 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 אולי עוד כמה שנים המזג האוויר יתהפך ויהיה עוד מבול ואז אולי ייווצר עוד תקופה. הקרח היה יותר גבוה? כן, היה מגיע... אם יש קרח אז... לא, עוד פעם אמרנו, עידן הקרח, עידן זה עידן שמחולק לארבע תקופות שבהם היה תקופת קרח, תקופה חמה, תקופת קרח, תקופה חמה. שאלות עד כאן? נכון. זו בבקשה על השאלה. נכון, אני אסביר. מה שאמרה פה החברה זה שכדי שהחור של החול ברובו הוא מירי אפריקה והוא נסע דרך הנילוס ואז הוא הגיע ונסחף לחופים שלנו. באיזשהו שלב כשיש את תעלת סואץ ואת כל האגמים בדרך וזה, כבר אין יותר אספקה של חול חדש לים. לכן מה, זה מה יש, זה מה שישאר. אני לא יודע להגיד לך בדיוק, מראש הנקרה ועד